אני מדבר עם ראש התנועה כל האומה, נתן אברמוב. מה דעתך לגבי שחרור המחבלים? התנועה הציונית הלאומית כל האומה נגד שחרור מחבלים, ולכן אנחנו מתחילים קמפיין אני נגד שחרור מחבלים, ואנחנו רוצים שכל העם יצטרף, וכל העם צריך לדעת על זה שמי שעושה זה נבחרי הציבור, ומי שבחר בהם זה העם בחר בהם. ומאוד מאוד חשוב שפעם הבאה כשאתם תבואו לקלפי שאתם תדעו במי אתם בוחרים. וחוץ מזה, שחרור מחבלים מביא עוד סיבוב של הטרור, עוד סיבוב של ההסלמה, ואנחנו כמובן נגד זה, ואנחנו רוצים שכל העם יהיה איתנו. מה דעתך, עד כמה זה חוקי אחרי גזר של בית הדין לבטל אותו בעניינים פוליטיים, באינטרסים פוליטיים, ונעבור על ההחלטה? קודם כל זה החלטה של הממשלה, והחלטה של הממשלה אפשר לשנות, אותה ממשלה יכולה לשנות את ההחלטה. בג"ץ לא מתערב בעניינים האלה ואומר שהממשלה יכולה להחליט מה שבא לה בעניינים האלה, בנושאים המדיניים. אז אנחנו מקווים שאנחנו יכולים לשנות את המצב, ולפחות אם מחבל אחד נמצא עכשיו בכלא, אנחנו חושבים שאנחנו חייבים להילחם שהוא יישאר שם. מה לגבי השוויון? אם משחררים את הערבים, אז מה לעשות עם היהודים, ובמיוחד עם יגאל עמיר שעשה אותו מעשה? אנחנו חושבים שבמדינה הזו קיימת אפליה, והאפליה דווקא היא פועלת נגד היהודים, ואם משחררים מחבלים ערבים, למה שלא משחררים מחבלים יהודים? אז אנחנו חושבים שאם יש מחבלים והם יושבים בכלא, אז הם צריכים לשבת בכלא. אבל אם משחררים ערבים, אז למה שלא משחררים יהודים? זו השאלה הגדולה. תודה. שלום לך, כמה מילים לגבי שחרור המחבלים, מה דעתך? אסור לשחרר אותם, אסור. מה לגבי פסק דין שגזר עליהם? חוק חייב להיות במדינה או לא? בטח שחייב להיות חוק, אי אפשר לזוז בלי חוקים במדינה הזאת. דבר ראשון, לא לשחרר אותם בחיים, רק רע הם עושים לנו במדינה הזאת. תודה. שלום, מה את חושבת לגבי שחרור המחבלים? נו, מה אני חושבת? שצריך לעשות שלום, זה מה שאני חושבת. את חושבת שזה יעזור? אני מקווה. לעומת פסק דין החוקי שהוגזר עליהם? אין לי תגובה על זה. אני מקווה שמה שעושים יביא לשלום. זאת אומרת, על ידי אינטרסים פוליטיים ניתן לעבור את החוק ולבטל אותו. זה העולם שאנחנו חיים בו. אז יש לתקן אולי? אפשרי, אפשר לנסות. יש תקווה. יש תקווה. תודה.
צהריים טובים, מה דעתך לגבי שחרור המחבלים? אני חושב שברגע שאנחנו רואים את הרשות הפלסטינאית, התגובות שלה ואת כל היחס שלה לכל העניין, זה טעות חמורה ביותר. כך אני חושב. מה בנוגע לחוק? עליהם הוא גזר דין חוקי. יש לשחרר? לא, חוק זה חוק. אם חוק הוא לא חוק, אז הרמזור הוא המלצה ומס הכנסה הוא המלצה והכל המלצות פה. אנחנו יודעים שחוק זה חוק ועד הסוף. תודה. נשמח לקבל את תגובתך. אני חבר כנסת במקרה, יחד עם זה אני אומר לך שזה עוול לשחרר את הרוצחים, עוול. יש לי שאלה לגבי החלטת של בית דין, זה חוק או לא? לא יודע מה בית דין החליט, אבל אני אומר לך שעוול לשחרר את הרוצחים, הן כמדינה והן למשפחות. תציג את עצמך. חבר הכנסת חיים כץ. תודה. שבת שלום. שבת שלום. זה ממש בושה מה שהמדינה שלנו עושה. זה ממש, הממשלה צריכה להתבייש שהם משחררים רוצחים. אפילו ארצות הברית שחברה שלנו לא משחררת שבויים שלנו, אז אנחנו משחררים רוצחים. באמת חומר למחשבה לממשלה שלנו. תודה.